מהן תופעות הלוואי הבולטות? ממה... אז נתמקד באנטי-דיכאונים, כי אחרת אנחנו לא... אם נדבר על כל התרופות. כשפיתחו את האנטי-דיכאונים הראשונים, הם נקראות תרופות, בגלל המבנה הכימי שלהם, טריציקליות, הן היו תרופות מאוד יעילות. הבעיה הייתה שלתרופות האלה יכולות להיות תופעות לוואי לפעמים מסוכנות. נניח, בעיקר לחולי לב, הן יכולות לגרום הפרעות קצב לב. ואפילו מוות. עם הזמן פותחו תרופות עם פחות תופעות לוואי. התרופות שהן מה שאנחנו קוראים first drug of choice, או הבחירה הראשונה שלנו ברוב המטופלים, הן תרופות שמנגנון הפעולה שלהן זה להעלות מתווך כימי במוח שנקרא סרוטונין, כמעט ואין בהם סכנה, או למעשה אין בהם סכנה, הן לא גורמות לתופעות לוואי מסוכנות או חמורות, ולכן ניתן לתת אותן בצורה יותר רחבה גם לאנשים מבוגרים, גם לחולי לב וכן הלאה. עכשיו, יש להם אי אלו תופעות לוואי. לקבוצה של התרופות האלה, שאנחנו קוראים להם SSRIs, Serotonin Selective Reuptake Inhibitors, יכולות להיות תופעת לוואי בתחילת הטיפול, בהרגשה לא נעימה במערכת העיכול. אנחנו מונעים את זה על ידי עלייה הדרגתית במינון ולקיחה אחרי אוכל. יכולות להיות להם תופעות לוואי בצד המיני, שהן מעכבות שפיכה אצל גברים או מעכבות אורגזמה אצל נשים. וגם אם זה קורה, אז אפשר להוסיף אסטרטגיה טיפולית תרופתית אחרת שתפתור את זה. פה ושם כאבי ראש. כמעט ואין, ישנה עזרה, צריך להזכיר את זה ולזכור את זה, עזרת FDA, שלחלק מהאנשים, מיעוט, יש תיאור של עלייה במחשבות בנושא מוות. ולכן המטפל צריך לשים לב, לעקוב אחרי זה ולראות אם זה מתרחש. אבל באופן כללי, זה ברור שתרופות נגד דיכאון מורידות את השכיחות של מעשים אובדניים, כן?